לשיימי חית קיצ'ו בריחי לה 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 להוידוי סילה עליי לה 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 אילה שביה אספוילי ורצח לי בימינו, בימינו ורצח לי לאוילום, לאוילום אי ליילום ורצח לי בימינו, אוי בימינו לשיימי חית קיצ'ו בריחי קיצ'ו בריחי קיצ'ו בריחי לשיימי חית קיצ'ו בריחי קיצ'ו בריחי לשיימי חית קיצ'ו בריחי
רוזנטל, אני מתעסק בתחום של הפרסום במגזר החרדי כבר כמעט עשור. עברתי בכמה וכמה משרדים, יצא לי לטפל בהרבה לקוחות במגזר החרדי, במשרדי פרסום של המגזר החרדי. אם אני פיל זה משפטים של המגזר, זה בעצם התאמה של עבודה מהמגזר. בואו נעבור לעוד קמפיין, זה קמפיין של טמפו שהיה במגזר הכללי. מה אתם אומרים? מה המיקום הכי טוב? בעיתון. בפינה! יש מצב, תתעורר! זה לא על הנפש, מצב? תדעו המצב, עכשיו לא טוב, זה מצב. באמצע הזמן, לא בבין הזמנים. בזמנים זה צהריים. טוב, בוקר טוב לכולם, לא שומעים אותי? מי שלא שומע אותי שירים את היד. טוב, 43% כן, 9% ודאי לא יוצאים, 25% לעולם לא, ו-24% כבר יוצאים. זה תפארת פה? טוב, בוא נראה, שיעור ב' יוצאים להפגנות, ושיעור א' לא יוצאים לעולם. שימו לב לתוצאות, ב' וג' נכונות. גם כי חשוב שזה יקדם אותם בחברה, וגם להרגיש שהם גדולים. קיבוץ אומרים שהם נהנים מזה, טוב. Toilo veloim deyo, inotein lo olam. יפה, בוא נבדוק
כופי או בייס. אז שימו לב, סמל הבד גדול, אם כלב רודף אחריך, לא לפחד. למה? הכלב יודע, הוא מזהה, הוא מריח שהבחור מפחד, הוא מצליח להריח את הריח של הזיעה, ולכן הוא תוקף. לא לפחד, כאשר כלבים נמצאים ברחוב, זה הדבר הכי פסול לעשות, להתחיל לרוץ. לא לרוץ, כי אתה רק מגרה את הכלב. בשפה של הגמורה בלבד, לשלוח כלב, לתקוף את חברי. איך קוראים לפעולה הזאת עם השפה של הגמורה? מש"ס, ומאדים של מש"ס, פוטו, מי פוטו? המש"ס, ומאדים של הבאים. בשביל שישנה זו, ינוצל הפרדה. רק בוא נמשיך תודה היי ליום
כולם. עוד אחד. אוי וחוסבייני בסייפן הקבבבני אוי למען וחוסבייני בסייפן הקבבני אוי למען אלוהי קמך
מושבי, פה בבית המדרש, אבל אני קבעתי את מושבי, פה בבית המדרש. נכון שזה וזה דברי אלוקים חיים, בצבא חזק צריכים את כל סוגי החיילים, אבל אני קבעתי את מושבי בבית המדרש הישן. אוהב אני לטייל לאורכה לרוחבה של ארץ ישראל, אווירה מחכים, פירותיה מתוקים וזה סימן לבוא הגואל. אבל אם תחפשו אותי אל תרחיקו נדוד, אני בסביבה אין כל חדש, פה אשב כי הביתיה, אני כאן בבית המדרש, אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. ברגע שהעירייה תגיע, אז העירייה תיכנס שם, ואז העירייה תראה מה שהולך כאן, ואז החבר הזה זה השכן שבנה עלול להינזק קשה. השאלה הייתה, מותר לעשות את זה או אסור לעשות? שתי השאלות האלה אולי לא קשורים, אבל נראה שיש קשר חזק מאוד ביניהם. כמו שמדבר בכלל לא הספק, כשהאישה ידעה איפה להתחביא. אז אני שואל, על זה צריך לבוא ראיה, שבן אדם צריך לסבור צער ולא יגלה דבר חוץ, לא יסכן. מים? כל זה נזכף עליהם, כן? אז זה עמיד יותר ומרובו. זה לא רק קריאה צריך להיות בסדר, כן? בכל מקום. בכל הארץ, הם מושמצים בכל מקום. רמת ההסתה נגדם שוברת שיאים חדשים בכל יום, ועם זאת, ובכל זאת, ולמרות זאת, הם המאושרים עלי אדמות. הם בעולם משלהם, עולם התורה. עולם שבו השכל, הרגש והנפש, הרוחניות והגשמיות מקבלים משמעות אחרת. נצא כולנו יחד למסע בעקבותיהם של נושאי הארון, מניפי הדגל, דור העתיד, הישיבשרס. נחקור את עומק מהותו של הישיבשר, את סודותיו, את כוחותיו, את אופיו, ובסופו של המסע נדע מיהו הישיבשר.
שני השופטים שיבואו לך, כל אחד ואחד לשמוע לכולם, להציג את עצמו. הרב שירי מלמד. שלושת הבחורים משיעור א' שהגיעו לגמר. אני רוצה להסביר שיבואו וינהלו הבחור הבואי מישהו ישראל צינסון וישראל שפר בבקשה. אבן הבסיס המנחה להקשיב של דפננקאי והניגוד לממסד ולפרוטוקולים. כשאנחנו עובדים פה במעמד רבעו לדון על המושג הזה, מוכח שהדבר הזה לא קיים, ועל כן אין דבר של כל אחד צדיק במולדו יחיה, אפילו לעמוד לשמח את האחרות השבועות שהגיעו מהקצת. תשמע, היית ראוי, היית טוב, מובן, אפילו בלי למחל, וזה נשמע לי טוב פה. בחורים, ספרדים, נצאים להסביר להם, יש לזה דבר שנקרא פרק. אין, נצאים להסביר להם, זה לא עובד, הם לא יודעים מה זה
ובולדוזר, כל מקום שנוגע בהסכמי שלום. שלב ראשון שיעורי התמודדות לא פשוטה. יש לנו תוצאות סגורות בשלב זה של ההצבעות שלכם. נעבור להצבעות עכשיו של השופטים. הבחור החשוב, שוב, אני נותן לו 8.5 נקודות. הורדתי 1.5 בשביל חסר את האקשן ואת הידיים יותר, לא להיות כפו, לתת את זה באישית בשביל. אתה מדבר אישית שלנו, מי אתם? סודי דאוקית ככה טוב, עלה מאוד מאוד יפה, ושרמן הוריד פה באמת, אולי גם יש לו מה להוסיף הרבה, הוא צריך לקוד שהוא וואלט, זה בסדר, אבל הוריד חומר מטורף, נתתי לו גם 9. אמרי מישהו, 40.6%. ישראל מאיר שרמן במקום השני. לאחרונה כולנו התוודענו ליכולותיו המרשימות והאסטרטגיות של בחור ישיבה יש כמה סגנונות. היום אני צריך לדבר על סגנון מסוים שלדעתי הוא טעות בכל פרמטר שהוא. כשמתייחסים לבחור ישיבה לא יהיה בגן, למעשה המציאות מוכיחה שהוא גודל, אז כל מה שהשקיעו בו בעצם הולך לפח. היסוד אומר הוא... יקי, לקחתי גדול ממש... בואי שפם, אתה במקום הראשון עם 43.5%. צ'יפצ'ר זה לא דבר שאפשר לבחור אותו. צ'יפצ'ר זה בעצם, זה הצ'יפצ'רס האמיתיים אצל דודי לייבל. טיפנטו לא מספיקה להם, גם וולפסון לא מתאים להם, הם צריכים את שלהם. לא רק זה, הם גם הולכים אחרי זה לקריית מלאכי. זה צ'יפצ'ר. לפני שהקלטתי במחשב, לא סיכמתי סוגיה מעולם. אחרי שהקלטתי, לא תעשה סוגיה בלי לסכם. מקום ראשון, חיים שחור. ובמקום השני, רפאל קרישמן. בוא נסגור סיפור. אתה מפסיק לעשן, ואני מפסיק להעיר לך. אפילו פתיחת בקבוקים בשבת? אני פותח חופשי? שיהיה. סבבה. שמעתי שום דבר, צביקי! קודם כל, צ'יפצ'ר לא צריך להגיד תירוצים. חוץ מזה, אם ירושלמי צריך להגיד לו, עוף לי מהידיים, אני אעשה פה מה שבא לי. אם הוא מישהו אחר, זה כבר סיפור אחר, אתה יכול להגיד לו תירוצים מכאן על הודעה חדשה. העיקר זה שצביקי סגל ירושלמי הוא משלנו. אתה שהוא מתברר נכון? בזמן האחרון? לא. לא, התקשרו אליי ממזכירות חשבונית משהו, אולי פעם, משהו, קשור אליך לך? כן, תראה. אני אסביר לך. היי, שחור, בוא תסביר לנו מה קרה. כן, אבל אני אסביר לך, פשוט היה הבת של הרב דיקמן, והוא אמר לנו שהוא דיבר על המשיח, והוא אמר שצריך לקחת את העניין של המשיח לידיים. חשבתי מה אני יכול לעשות, ואמרתי אולי לפני פרה אדומה. איך קוראים לה? שוש, מה קראו לה שוש? תודה רבה. תגיד לי מה אתה, הארץ? שתבוא מפורש, שים את תוף רש צדיק תץ, לבכות רחוב טס, אוי לכל ירא שמיים, בערב ראש חודש אב, יצא לבושו שק, מותח בטלית, ויצעק יום ברחובה שלי, לא הבנתי.
חושב פרישמן לקח 10 ושחו 9.5, 45, 10 ל-10. זה קשה, זה פשוט מוצלח, חבל על הזמן, רק עם הפרה הצהובה, איך הוא יקנה את הפרה הצהובה, חיים? איך הוא יקנה את הפרה הצהובה? משהו אחר, שמעתי שפרה צהובה עם הזמן זה נהיה אדום תבין איזה משהו כזה כסף לחלב וחזן, נתת אותו בראש כמו שצריך גם אני ככה 9.5 ועם המשלבור היה חסר רק איזה שער ציון קטן ותסתכל שם, הוא מביא את החזונים במקום לא תכננתי שתהיו פה, אבל שאלתי גם את המשקיע וגם את רפואל והם אמרו לי שגם אם אפשר להניח רבינותם בחדר, אבל רשב"ש זה יוארה ורק בארון. פלדמן, כבר אמרתי מקודם, הוא צ'יקה אמיתי, מזכיר את אולמן. עם הסיגריה עדיין, אני חושב פלדמן 10, וכמובן לגליס, שצ'יקה אמיתי, שבטוח שמי שישן מביא את המשיח, 9.5. ומי שעובר איתנו לשלב הבא זה חזקאל פלדמן, כל הכבוד שהוא דיבר, איזה כבוד, איזה יופי. מוריי ורבותיי, אנחנו הגענו למחצית. יש חילוק בין מצווה אחת של שתי אופציות לקיים אותה לבין מצווה אחת בקיום אחד, כמו לולב. לא, זה מצווה, לא מצווה. אז חבל התכוונו לסחיזים מקדימים למצווה, שיש לנו 3 דברים, הם גם סחיזים, הם גם מקדימים, וזה גם מצווה, סחיזים מקדימים למצווה. כמה למדנו בזמן החורף האחרון את סוגיית זיקר. אני חושב שנדבר פה טיפה על מה זה זיקר. לכאורה אפשר לחקור, האם זיקר זה בעצם שהחיבור בין היובו ליבובו קיים, רק הוא לא מושלם. מתוך הארבעה, הקרב עולה ויורד ומשחק. אנחנו חייבים פה את ההצבעות של כולם. ההצבעות של כולם. הראשון שהלכנו איתו כל הדרך, אני חושב, פלדמן. תשמעו, יש פה יכולות מדהימות. זה חייב להיות בחורים שיושבים ככה, כמו שצריך ללמוד, צריך להיות מונחים בלימוד, להבין מה קורה, לצ'ספר את הצ'ספרים, אז הראשון זה אברהימי שוב, יפה מאוד. מה פרנק מביא ברבא? מה פרנק מביא ברבא? כן, הרמב"ם נולד בספרד, אז רפאל פרישמן, תשמעו, אני לא שמעתי אף פעם את הדבר המדהים הזה שהאיבום זה המוחסן וכולי, רק צריך לחשבן מה זה חליצה. החליצה זה צריך להיות כמו האלה של הליל שישי, עם הכפתור שעומד
שיקמתי במלחמה הזאת? אתה לא מתבייש כמה קרובי משפחה נהרגו? רק בשנה האחרונה קרובי משפחה שלי? וואי, באמת לא ידעתי, מה יש לך כל... מה קרה? כל ישראל אחי. אני אגיד לו, תשמע, מה, אתה יכול להסביר לי את תיאוריית היחסות של איינשטיין עכשיו? הוא יגיד לי, גם אם אני יודע את זה, ייקח לך לפחות 24 שעות להסביר לו. אני אגיד לו, גם אתה? אחד, גם מה שהיה, לא משנה מה היה. חב"ך, דקה אחרי שהיא חטאה בחטא של עץ הדת, הקדוש ברוך הוא קרא לה, היא הייתה אם כל חי. להמשיך הלאה. אין כזה מושג צ'ינצ'ר שנתקע בלי וורט. הוא תמיד בטרמפים, הוא תמיד יודע, אין כזה דבר. שימו לב לסיטואציה הבאה, בזמן שאתם קוראים ולומדים את הסיטואציה, השופטים מנגנים לכם את הניגוד. פטר, אצל אבא, תבוא לה ותגיד לו, אצל אבא היה כיפה צבעונית, אבל רק עד גיל 3. הרב יאמר, באתי לבית כנסת, גם מתפלל, כולם שווים, גם המבוגרים, גם הצעירים. המזגן בחדר שלי שלא עובד. את הפעם הראשונה שכולם ניסו לחכות אותו, ובאמת התבלבלתי, הייתי בטוח שהוא שם. מה שיש את הפירוצים שלו הוא שם, זה מתחיל עם תעודת זהות אחרת, ואז בשלב לרדת מהאוטובוס. סורי, אני מתחת לגיל 3. איפה המלווה שלך? מאחורה. אם זה לא עובד, אני פשוט אשאל את שוב. ואני לא יודע אם כולם מתחברים עליה, אבל בשיעור ג' ודאי מכירים אותה כבר, וזה חייב לצאת לעולם הישיבות. התפשרפר! תפארדונית! רבותיי, קרב ראש בראש, כמו שהיה כאן היום. מ-12 מתמודדים על התואר הנכסף האישי שלו. 12 מתמודדים. לאט לאט נשרו ונשרו. נשארנו פה עם שניים דעתנים, למדנים, משופשפים. בכללי, המדהים ראש בראש, ממש מושלם. מי המנצח שיזכה בפרסים יקרי ערך? אני לא שומע אתכם, אתם במתח. מי הוא המנצח? תשע, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, והמנצח הוא
בסדר, אני סקולים, ולשוב שתי סיירת. המקל אוכלים יענש, לפרש ווליוש עדיין לא בולך המצווה. לפני שתי סיירות זו קטן. רבו ישראל, מצב חירום. כל מי ששומעתי עכשיו מתבקש להגיע בדחיפות לישיבה לחדר שיעורים. יש ביקורת דתות. חוסו על נפשכם. אזרחי ישראל ערב טוב. אתמול ביצע משרד הדתות ביקורת באחת הישיבות החשובות באילת. לרוע המזל, אותה הישיבה לא צלחה את הביקורת. היא ניצבת כעת בפני גיוס המוני. אני משתתף בצער בחורים. אני מבין את הקושי של הדבר. אך אני באמת מצפה מחברי הכנסת החרדים לכבד את ההסכמים. לא להכניס את כל המדינה עכשיו לתגלול. עשינו הסכמים, תעמדו בהם. אני מאחל בהצלחה לכלל המתגייסים, ואני בטוח שהם יעמדו במשימה בגבורה. אנחנו מאמינים בכם. תודה רבה. מה יואב ורבי ישראל? רוצה להגיד לכם דבר אחד. אסור לפחד מהדתות. גם כשהדתות מגיעים, אנחנו נשארים חזקים. אנחנו רוצים לדעת שהכל בגזיר השמיים, וכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה נטוי ועושה. השוור היה אומר תמיד, שמי שמפחד, בזמנים שהיה טילים, מי שמפחד שיעבור עד הביתה. אני גם אומר לכם, מי שפוחד יכול לעבור אלינו. השם יעזור, שהקדוש ברוך הוא יושיע אותנו מהצרות. מכל הגנויות. ערב טוב. היום צה"ל יש לי משימה רחבת היקף ופתח על פי הנחיית הדרג המדיני את היחידה החרדית הראשונה, יחידת חיות הקודש. יחידת חיות הקודש הוקמה בהתאם לרוחו של הציבור החרדי ומותאמת לאורח חייו. לאחר כחודש, מאז הוקמה היחידה החרדית, יחידת חיות הקודש, עקב מספר תקריות חמורות שאירעו, הוחלט בהנחיית הדרג המדיני להודיע על סגירת היחידה. לצערי, צה"ל כיום אינו כשיר לקלוט חרדים ולהתאים לאורח חייהם. אנו מאחלים לחיילי היחידה הצלחה רבה בהמשך הדרך. יהינו מלך העולם, אדוני ולחייבים תבויס, שגמולני כל טוב. לפני 3,300 שנה, כל מחנה ישראל, 60 ריבו, התכוננים לקראת הכניסה לארץ ולא יודעים שעל ראש ההר ממול עומד מלך שונא ישראל ומתכנן להם תוכנית השמדה המונית. עברנו כ-620 ימים מאוד מאוד מופלאים. כל יום מתרחש איזשהו אירוע חדש, אנחנו פותחים את העיתון, מגלים הפתעה, קמים באמצע הלילה, רצים לממד, שומעים על אירוע, מגיע מאוד מדינה, מאוד כיוון, הכל נראה כמו מוזר, לא קשור, אבל ממרחק של שנתיים, פרספקטיבה אלוקית, אפשר לראות פתאום איך הדברים נפתרים. בואו איתי למסע מיוחד, נעבור בו בכל התחנות של השנתיים האחרונות, נציץ למרתפים נסתרים, נגיע לאזורים של הריסות, נסתכל גם לתוך כורים גרעיניים, נעבור בין מדינות, נחזור חזרה להיסטוריה, כי עם פרספקטיבה של 3,000 שנה, הסיפור מקבל תמונה חדשה לחלוטין. ואז נגלה איך שבכל האירועים הייתה יד אלוקית מכוונת. נגלה מתוך החושך והכאב אור מיוחד ונס מופלא.
שיבוא לאמצע. קדימה חברים, בואו נצא לזמן קצר. מה לי הרב, דבר מה שאתה רוצה הרב, דבר. העיקר תן להם משהו. אבל אני מגיע לשם. עכשיו זה נקרא קהל מלומד, כן, קהל, יש להם תואר BA, ראשי תיבות בוגרי אברבנאל, אתה יודע, וגם, אתה יודע, גם בצבא יהיו מ"מ, כאילו, מפגר מטומטם, היה להם כאילו, וגם ברווחה הם מוגדרים כילדי חצר, ראשי תיבות חסר צעצועים בילדות, כאילו, היה להם, כאילו, כל אחד, חבר'ה, אני מתניע, עכשיו אומר להם כל מיני פאנצ'ים, הם לא קולטים, לא קולטים, זה לא זר, אז אני קורא לחדן, הוא אומר לו, בוא לכאן, אז הוא מגיע, החילונים חושבים שזה חלק מהטקס. חילונים, חושבים שזה חלק מהטקס, זה מגיע, כן, כן, מה? אני אומר לו, מה? אתה בכלל לא יודע מה אתה עומד לעשות? הוא אומר לי, כן, לא? הוא אומר רגע, כן או לא? הוא אומר, להתחתן. אני אומר לכאן, רבותיי, החתן שלנו צדיק, הוא מחליט שהוא הולך על זה. הוא מתחתן, הוא הביא שצריכים להתחתן, הוא הביא שאושר זה לא הכל בחיים. שימו לב, שמים את הבדיחות האלה, הצד של הכלה, המרוקאים כולם, עפים אחורה, אבא של הכלה כמעט אף החובה. נתן אשכנזי עושה לי, כן, בהחלט זה משעשע מה שאתה אומר, כן, זה בהחלט, זה משעשע, כן, אמרו לי שהפרשנות, אבל כנראה, לכאורה, זה כנראה, כן, זה חזקה, שזה מצחיק, זה הדק, זה דקה, כן. לאבא שלו, אני גם מאשר את מה שבני אמר לגבי זה, כן, בהחלט, זה, כן. אשכנזים, הם לא צוחקים, הם עושים וי, מאשרים את האירוע, כן, יפה מאוד, כן. בקיצור, הם יודעים לעבור, אשכנזים, סתם. אשכנזים יש להם חיים יפים, יש להם דירות, גם ספרדים יש להם אוכל, חבל מה, כן? כל אחד, ואלו דברי אלוקים חיים, השאלה מי חי בסוף, זו השאלה, כן? חבל מה, כן? תגיד, לא, ודאי, זה יפה, החג, זה ידוע, אתה רואה את החשמל של הספרדים מתנפח מיום ליום, והאשכנזים מצטבק מיום ליום. ספרדים אוכלים הכל בפסח, יש להם ביסלי כשר לפסח, במבה כשר לפסח, מקרונים כשר לפסח, ופל כשר לפסח, חמץ כשר לפסח, אבל מה, כן? אשכנזים יש להם סודה עם 15 בד"צים. אתה יודע, כל בועה מקבלת חותמת, כל בועה חבל, זה בועה חבל, תותחים, הם יודעים לעבוד, כל כשר שם למהדרין, חבל הזמן, אפילו את הילדים הם מוכרים את זה לספרדים, ליד הפרושדו, כן? שים את הילדים בחירת חמץ. Kaini